כזה יום יפה, בוא נפקח את העיניים, את השמש בשמיים, והים הוא משגע, על הפרדסים יש ריח, וטוב טוב טוב לי על הלב, כן טוב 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 לי על הלב. בחלון שם נערה מסרקת שערה, הגלות פרחים בחור, פה אדום ושם צהוב, ילדים ברחוב רצים, ציפורים על העצים, האוויר הבא לאוויר, חיפה חיפה תל אביב. טוב לכולם, ברוכים הבאים, לשבת, לא קרה כלום, אני יודע שאתם רגילים לראות אותי מאחורי המצלמה, אבל לא כל יום בת 70, אז הגיע הזמן גם לעבור מלפני המצלמה. הייתי אומר שלא נדבר יותר מדי, הסרט הולך להיות קצת ארוך, ילדים כולם לשבת, בסדר, יש לנו את כל הערב עוד, אז בואו נתחיל בחלק האומנותי. אמא, לכבודך החלטתי לנגן נכשיר, אז בואו נעבור לחלק האומנותי. לגדולות, סתם הייתי בזבוז כנראה, מה לעשות קורה. טוב, נעבור לחלק הבא. החלק הבא הוא בעצם, אנחנו יוצאים למסע קצת שורשים של אמא. אמא נולדה בהר הצופים בעצם, וגדלה בירושלים כשבע שנים. שלחנו את גלי ונריאן לבדוק עם יוסי שיספר לנו קצת על הילדות של אמא. אז בואו נצא נראה מה היה לנו בירושלים. הייתה פה, שאתם רואים אותה, מעליה הדירה שלנו, ממש מעליה, המרפסת הקטנה הזו, מטריס הסגור כאן, זאת הייתה, זה רוחב הדירה שלנו, רק המרפסת הקטנה הזו. למעשה, הדירה הייתה, והחנות היו בעצם דירה אחת, כי לא אכלנו בבית, אכלנו רק למטה במסעדה. גם בשבתות, גם בחגים. גם ארוחת בוקר, ארוחת ערב, הכל היה שם, בבית לא היה לנו מטבח. אם אני אספר לכם ששבע שנים לא היה לנו מטבח, אז גדלתי בבית שהיה שם מטבח ובגלל שמישהו אוכל, אז תצחקו. אבל הייתה לנו מסעדה למטה, ושם גרנו, וזה היה שהסבתא שלכם נולדה, היא נולדה כאן, גרנו פה. אי אפשר לדמיין את מה שהיה, כי הרחוב היה רחוב מאוד שקט, היה רחוב מאוד שקט. למשל, כשאנחנו נסענו עם סקטי, מהפינה שם, יכולתי לעמוד, יש ירידה על הסקט, וכל האורך עד הסוף, אין את הרחוב פנימה, או אין פנימה, לא היו החלונות, החנויות האלה לא היו. לא היה, הקיר הזה היה אטום לגמרי, רק החלונות האלה. זאת אומרת, כאן לא מודעות ולא שום דבר. פתוח, נקי, ריק, כמעט לא היו מכוניות פרטיות, לא היו לאנשים. אוטובוס, הייתה כאן תחנת אוטובוס, פה. ממש בבית שלידינו הייתה תחנת אוטובוס, הייתה תחנת מוניות, מונית אחת עמדה פה כל פעם. המוניות קראו אייזנברג, האוטובוס שהיה כאן זה היה מספר 3, היה מסתובב בעיר. וזה מה שהיה, כיכר הזאת, כיכר השבת, לא קראו לה כיכר השבת. הרחוב הזה היה רחוב. זה לא היה רחוב גאולה, קראו לו מאה שערים, גרנו במאה שערים 32, זה היה הכתובת שלנו. זה סימן של מירי הקטנה שירדה פה במרפסת. היה עוצר, תש"ז, זה 1947,
בתחילת 47 בפורים, היה עוצר. מה זה עוצר? פלטור כאלה לשניים. מפה לשם, זה היה עיר אחת, והעיר השנייה הייתה מהצד הזה של המדרכה לצד השני. שם עמודים עם קונצרטינות. כאילו הכביש זה היה חצי? לא, הכביש היה פנוי כמה סכום שריוניות של של הצבא הבריטי, השריוניות היו נוסעות, ופעם אחת ראינו שמתוך מהחנות, ראינו שהשריונית נעצרה כאן, ואחרים מסתכלים למעלה וצוחקים, צוחקים, ואז יצאו ההורים של יעקות, הם מסתכלים למעלה, הם ראו את מירי הקטנה עומדת על המרפסת הזאת ככה, רגל אחת קדימה וצועקת להם משהו, סטאפו, סטאפו. הנאצים האלה הם גסטאפו, הגרמנים, זה היה מילת גנאץ. אלה שעשו את כל הצרות ליהודים, זה היה גסטאפו, כמו הקומנדו שלהם, של הגרמנים. אז איתה, ככה קראו לאנגלים פה, אנחנו קעשנו עוד על האנגלים, וזה היה כבר חבר מלחמת העולם. כשהיא נולדה בשנה שנגמרה מלחמת העולם, אני חושב שהיא לפני. היא הייתה בת שנתיים ממש, היא עמדה שם למרפסת, שמה שכולם אומרים גסטאפו, אז היא גם צעקה להם גסטאפו, היא עמדה להם גסטאפו, והם שאלו, מה היא צועקת את הילדה הזו של גסטאפו? אז ידעו, כי הם ידעו שככה צועקים להם, וגם זה מסתכלו איזה תינוק, איך תינוק כזה קטן, גם את כולם מלמדים כאן, והם פשוט, זה עניין אותם. כאן הייתה הדירה שלנו. כשאנחנו הגענו, הגענו לכאן לירושלים לשבוע. הייתה מלחמת העולם, הגרמנים היו להם שותפים, האיטלקים היו שותפים של גרמניה במלחמה, והאיטלקים קיבלו עליהם להפציץ את ה... כאן ישבו האנגלים. האנגלים היו מלחמו, היו בצד של המלחמה נגד הגרמנים. והאיטלקים היו עם, אז הם קיבלו על עצמם להפציץ את המקומות ששייכים לאנגלים. הם הפציצו את תל אביב, בעיקר הפציצו את תל אביב, את ירושלים האיטלקים לא הפציצו, כי ירושלים זה עיר קדושה. מתל אביב, בתל אביב היו עשרות הרוגים מהפצצות של האיטלקים, הפציצו ממטוסים. אמרנו, נהיה כמה ימים פה עד שנראה איפה הדברים עומדים. כשההורים שלי הגיעו לכאן, קיבלו אותם פה כל כך יפה וכל כך התרשמו מהאווירה, אבא שלי אמר, אם אני מוצא עבודה, אני נשאר פה. הוא הלך, אמר לו, מישהו, הוא עבד אצל מישהו, מישהו הציע לו עבודה בתל אביב קודם, אז הוא אמר, אני רוצה, אם אתה רוצה בירושלים, אני אשמח, כי גם בירושלים יש לי סניף, קראו לאיש הזה מנגלבאום. זה היה בעל החברה הזאת, חברה, זה אדם פרטי, אבל הייתה לו חברה כזאת של מעילי פרווה. אז אבא שלי אמר, אני יכול להתחיל, אתה יכול מיד להתחיל לעבוד. אבא שלי אמר, אנחנו נשארים. אני נוסע לתל אביב, אוויר תראיתי, הוא עבד שם, הוא היה תופר מעילי פרווה. מעילי פרווה תופרים מחתיכות קטנות של פרווה. תדבר עם הידיים, לוקחים חתיכות קטנות של פרווה, תופרים אחת, מחברים אחת לשנייה, עוד אחת ועוד אחת, הכל מתפירת יד. זאת הייתה עבודת אומנות. אבא שלנו למד את זה לפני שהוא עלה לארץ, לא חשב שהוא כל כך מהר יעלו לארץ, אז הוא למד מקצוע, זה היה מקצוע חשוב. אין אישה שלא הולכה עם מילי פרווה, כל אישה קיבלה מתנה מהבעל שלה. היו אומרים בדיחה שאישה לובשת פרווה לא שיהיה לה חם, אלא שהשכנה תבער. ביידיש זה נשמע יותר טוב, ושכנה זו ברנן, תבער. אז היו כל אישה הלכה עם פרווה, וכל אישה כמעט היה שועל על הצוואר, ממש שועל, עם עיניים, עם אף, שועל מיובש כזה, שהוציאו את הפנים שלו, פוחלט כזה, אבל ריק לגמרי, זה היה כמו צעיף.
ואבא שלי עבד בפירת פרו, היה, עבד אצל מישהו, היה שכיר, בתור, כמו שיש חיה, יש פרווה, מילי פרווה. ואחותי מירי הקטנה, הייתה מטפלת, שקראו לה יהודית, היה לה שם מונגרי יוליש, אמא שלנו היא קראה אמא, ולמטפלת היא קראה מאמא. למה? ככה היא קראה לה כל הזמן, היא קראה לה ככה עד שהיא נפטרה אחרי שנים, הייתה באה אליה. זה היה השם שהייתה קשורה אליה כל השנים אחר כך, זה היה בית שני שלה. פה יורדים למטה, כאן הייתה גרה. כאן הייתה גרה מאמא. פה למטה נכנסים, זה ממש חומת מרתף. יש שם יציאה לחצר, החצר היא יותר נמוכה. הייתה יציאה לחצר, היו שם שני חדרים קטנים, שם הייתה גרה. המשפחה שלה, היו לה שני ילדים, צבי ודליה. דליה הייתה קצת יותר צעירה מ... לה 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 טוב, נריה וגלי היו בירושלים, יוסי. יוסי תמיד יש לו סיפורים מעניינים והיה מאוד מעניין. אחרי שבעצם אמא גרה בירושלים, הם עברו לתל אביב. והכי טוב בעצם לשמוע מה שדודה רותי מתל אביב לספר לנו מהתקופה הזאת. עברנו לתל אביב פשוט, כי אמא ואבא התגעגעו לתל אביב. אבא פתח חנות פרוות, כי אז באו מלבנון לקנות פה פרוות, אבא עבד אצל פרוון, והוא אמר, למה שאני אהיה שכיר? אני עובר לתל אביב, וחנות קטנה, סדרו אותה עם מראות מסביב, זה היה בשבילי כמו חוץ לארץ החנות הזאת. עברנו לתל אביב בשבועיים לפני הכרזת המדינה. עוד לא חשבו שירושלים תסבול כל כך, אבל אנחנו הרווחנו את הקטע הזה. הגענו לתל אביב, לרחוב צדוק הכהן, לא צדוק הכהן, צדוק הכהן. פרצה מלחמת השחרור, אנחנו גרנו קרוב מאוד למסגד חסן בק, והערבים הפגיזו מהמסגד את כל הרחובות שגבלו עם המסגד בתל אביב. אני זוכרת שדודה גיטי באה לבקר אותנו והיה לה תרבוש כזה לראש עם פה כזה בולקלה כזה, והצלפים שירו בה הצליחו להעיף לה את זה מהראש, אבל ברוך השם לא קרה לה שום דבר. אבל אז החליטו ההורים שאי אפשר להמשיך לגור שם, זה מסוכן, הילדים הולכים לבית ספר, חוזרים מבית ספר. קיבלנו הזמנה מדודה חיה. דודה חיה הייתה גרה ברחוב חובבי ציון 42, למטה במרתף, ירדו ככה מהחצר, מדרגות למרתף. הייתה לה דירה מאוד גדולה, מאוד, של שני חדרים, בחדר אחד גר דוד צ'נדור ודודה הילדה עם שלושה ילדים, ובחדר השני דודה חיה ודודי יצחק עם שלושה ילדים, עוד אז היו נדמה לי רק שלושה. ואנחנו הצטרפנו לחדר הזה, קצת חלק ישנו במרפסת של המטבח, היה במרפסת, ישנו שם על הרצפה. בכלל הבית של דודה חיה בשבילך וגם בשבילנו היה מקום שהיינו המון הולכים אליו הרבה מאוד, כל שבת. כל שבת נותנים יד לאבא ואמא והולכים מרחק די גדול, מי שמכיר את תל אביב, מצדוק הכהן עד חובבי ציון, הלכנו די הרבה ברגל, אבל מאוד אהבנו לבוא לדודה חיה, היה לה קוקוש ומקוש הכי טובים שיש. ובדרך כלל הייתה דודה נחמדה שהיינו מאוד קשורים אליה, אחות של אבא. גרנו שם כמה חודשים,
הגיעה הפסקת אש, שביתת נשק, ואז חזרנו לצדוק הכהן. אבל המצב לא היה קל. מי בא לקנות פרוות? אף אחד לא בא לקנות פרוות, אז אבא הלך לעבוד בתור סבל וסולל בונה, ואמא מכרה בחנות תלושים, מי יודע מה זה תלושים היום? אף אחד לא יודע, ברוך יודע. שלנו הייתה אמנם דירה גדולה, אבל לא יכולנו להרשות לעצמנו לגור בכל החדרים. זו הייתה דירה בעצם של 3.5 חדרים, אז אנחנו חדר וחצי היו מחוברים, אנחנו גרנו בחדר אחד, את החצי השני סגרו עם דלתות זכוכית שהדביקו על זה נייר, ובחצי חדר גרה אווה, שהיא הייתה מחל ממתנדבי חוץ לארץ, עם בת דודתה. עכשיו, בעוד חדר אחד גרו שתי נשים, שכחתי כבר איך קראו להם, מירי בטח תזכור עם הזיכרון שלה, ובחדר הרביעי גר זוג שאחר כך עברו לבאר שבע, מאוד מאוד אהבו את מירלה מירלה, וזה משפחת באום, לונקה ככה מירי גדלה, וכל פעם ששאלו אותה, ראו כזאת יפהפייה, שאלו אותה, יש לך אחות? אז היא אמרה, כן. יפה? מירי הקלפתי אומרת, כן, אבל מלכת יופי היא לא תהיה. בקיצור, היא גמרה לי את כל הסיכויים. גדלה מירי, נהייתה עוד יותר יפהפייה, שאפילו צלם צילם אותה לעיתון, ולא סתם, כי הייתה איזו שכנה, זוזי, וזוזי ראתה שהיא כזאת, היא רצתה לקבל את העיתון בחינם, אז היא שלחה תמונה של מירי, והתקבלה בתרועות, וגם אנחנו קצת הרווחנו את העיתון לאישה מזוזי, כשהיא גמרה לקרוא, גם לנו היה. זהו, גם לבני עקיבא, כשהלכתי, לקחתי איתי את מירי לכל מקום, אבל את האמת להגיד, השבצתי איתה, זה היה כיף, כזאת אחות יפה, לא לכל אחד יש. זהו, עד שגדלנו, ואני, יוסי עזב את הבית, ואני ניסיתי לברוך ועזבתי את הבית, ומירי נשארה עם אמא ואבא לשמור עליהם. היא שיחקה איתם קלפים עם כל הסבתות והדודות שבאו, ולמדה מאמא לבשל, היחידה שיודעת לאפות את עם המשפחה, כי הייתה עם אמא במטבח. אני מוכרחה להגיד שמבחינה זאת היא הייתה אחות נהדרת כל השנים. רותי, יש חתונה, בואי איתי לקנות שמלה, בואי איתי לקנות נעליים, ומה שאני אמרתי היא שמעה. היום פה לא כל כך, אז היא שמעה. איפה, איפה הן הבחורות ההן, עם הקוקו והשרפן, עם הטוריה והשבריה, למה כבר לא רואים אותן? אכן, איפה הן הבחורות ההן? אכן כן. והבחורה הזאת היא גם תפסה לבחור, שזה אבא שלנו, ובדרך כלל אנחנו לא שומעים את אבא מדבר, במקרה יצא לי לעבור על החומרים, ותפסתי את אבא במולדת 50 של אמא קצת מדבר, למרות שהוא מכחיש, והוא אומר שהיא כתבה את זה, אבל בגלל שזה אירוע נדיר, החלטתי שנראה את זה שוב הפעם, אז בואו נראה מה אבא אמר לפני 20 שנה. גדלתי בירושלים 100 שערים, זו 100 שערים, תקופה ראשונה, וזה השפיע גם לעתיד, אנחנו נראה בהמשך למה זה השפיע. אחר כך דרום תל אביב, בצלם דבינה לקראת הקמה, תקופה חסוירת. זה מרכז, היינו מרכז. מה שהיום דרום תל אביב. לא, זה מרכז תל אביב. זה מרכז תל אביב? כיכר מגן דוד. אז תתחיל מההתחלה. אז תתחיל מההתחלה. לא כתב נכון, מצאתי את הביתה שלך, מה את רוצה? רגע, שאתה רוצה את זה. אז האלה מתראה שלנו. כן. איך קראו לחוף שאתה? כן. כן, בני עקיבא, בסדר, בנות מזרחי, לקראת חיים. מי מי מתאר את הנביון? בעצם, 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 בעצם החיים שלי הלכו לקראת חיים חרדים. ללא מכנסיים, תחצה נפרדת, ריקודים נפרדים. בקיצור, הקדמתי כבר אז את הדור. כמו הבנות של רבי יום, רק אז זה לא היה מקובל.
גם השירות כמורה בעצם היה שירות צבאי, לא צבאי, אלא זה ש... שירות לאומי, מה שהיום נקרא שירות לאומי. כן, עם חיים בשדה אליה וכל מה שקשור בזה וכך הלאה. הלאה, אני לא כך. אלא שכאן באה תקלה. ובמקום במסלול המתוכנן, ללכת, למצוא איזה פרקי, עם זקן, כל מיני... למצוא איזה חתיך עם סבן. נתקע פתאום באיזה קיבוץ נקפרי אדם עם סנדלים ושיש כל מסלול. אין אדם, לא יצובר. אז היה פרי אדם. היה. היום קצת יותר משם. לא הכירה אחרים. כמו מי שעבדה על הכיסא בדקלמה, תגידי לה היום. בטלפון היא לא יכולה לדבר. כן, חתונה... אני יודעת, אני יודעת. חתונה שבועיים אחרי מלחמת ששת הימים, חתונה שמחה. זה היה באמת, כבר דיברנו על זה, אני חושבת היום מודל 50 שלי, זה היה חתונה... ממש ככה... עכשיו בוא נעשו את 500 ניסיון לראה את הוידאו. נכון. זו, מאז, מאחרי החתונה, אז החיים מחולקים לשתיים. שבוע בזבל, במטבח, קקי, גליסה, ילדים. פעם בשוויץ, שבוע בארצות הברית, סתם בכנרת, סתם בנגב. שבוע, שבוע. שבוע, שבוע. חצי, חצי. חצי, חצי. כמו טבח בצבא. כן, לא להאמין שכבר עברו רבע יובל, שכבר עבר רבע יובל יחד איתי עם שאול. ועוד צפויים 70 שנה, זאת אומרת, להחזיק איתי 25 שנה, אני מתאר לי כמה זה מייאש. אז לחשוב על עוד 70 שנה ככה. 70? עד 120. עד 120, זה משהו מתוכנן אצלי, אני לא יודע מה אתה. אני רוצה להגיד לך שאתה תהיה... אתה חושב שאני כמה צריכה להחזיק מעמד בפרמבר? מירי, לא ראית את זה. תחזיק מעמד. זהו, נגדל 5 צעירים שעוד מעט עוזבים את הבית. חכה שחכה. ואז תישאר עם הטיפוס הזה. אוקיי, כמה מילים כיצד מתנהג הבית הזה בשנים האחרונות, עם בעל אדיש ושקט, ארבעה בנים שוביניסטים ובת אחת מסכנה. אולי גם צריך כמה מחשבות איך אפשר לשפר כמה דברים. למשל, כל הנחיה שפה בבית ניתנת, אני מובידה אותה לצביקה, כמו לעשות דיש, לזרוק זבל, צביקה מעביר לבועז, בועז מכדרר לראובן, ראובן לנעמה, בסוף זה מגיע לדן לעשות. אז במקום כל התהליך הזה, אז למה לא לישר להגיד לדן וזהו שיעשה? או חופשות בנויים, בעצם השנה פה מחולקת בבית לשני חלקים, חורף, סקי, מדברים, גם עושים, זה מה שמעסיק את כולם, חופשות סקי. בקיץ זה סנפלינג ועוד סנפלינג, ומסלולי טיול, ובנגב, ובצפון. אז בית כזה, מה אפשר לעשות? רק להצטרף, ללכת לכולם לסקי בחורף, או בקיץ ללכת לעשות טיולים, להסתובב. סוסים? לסיכום, סוסים, כן, אפילו סוסים, לא עשינו את התמונה הזאת. לסיכום, מה אחל לעצמי לקראת השנים הבאות? בריאות ואושר, המשך כמו בעבר, ואולי קצת יותר טוב. עם משפחה קצת יותר מפרגנת, קצת יותר, שאפילו מסיבת יום הולדת 50 לא מצליחה לארגן, או אולי כן. אולי מכולם. כן, אירוע נדיר לשמוע את אבא מדבר, כמובן שהסנדלים והגרביים יישארו, זה מה שחשוב. אז... מפה לא נשאר הרבה, למרות שכבר עבר 20 דקות, אני מקווה שלא כולם ברחו. נעבור לברכות האחרונות, ומשם לשיר הסיום. אז אימא שירדה מזל טוב, ונתראה רק בשמחות. טוב, אז מה נאחל לך מירי? מתנות אנחנו לא טובות, כבר מזמן עשינו הסכם. שאני קונה למה שהיא קנתה לי. אז אנחנו, בסדר, אנחנו מסודדות. אבל מה אני רוצה לברך אותך? שנמשיך להיות אחיות כמו עד היום, שאני אמנם כמו אימא שלך, אבל אני שמחה להמשיך להיות. אני שמחה שאת באה אליי כמעט כל שבוע, ואנחנו אוכלים יחד ארוחת ערב. הביחד נשאר ביחד, גם עם יוסי, גם עם מירי, גם עם הבני דודים, שנמשיך לשמור על קשר, שתמשיך להיות יפה ומתוקה. כן, את יפה, בהחלט. שיהיה לך המון כיף עם הילדים, עם הנכדים, עם כולם ביחד. הייתה לנו תקופה מאוד יפה פה בירושלים, מאוד אהבנו את ירושלים וחזרנו אליה לבקר הרבה. בעובדה שאני כאן היום, אפילו יש לי כובע כזה, אני מדבר עם הכובע, שאני אראה ירושלמי, זה היה משהו. אווירה טובה, סביבה יפה, אווירה טובה. אני קניתי מתנה לאחותי הקטנה כשהיא חזרה מבית חולים, ביום שהיא חזרה מבית יולדות. הלכתי פה בפינה, הייתה חנות, קניתי זוג ארבעים קטנות כאלה פיציות, מתנה. לא שאלתי אף אחד, היה לי דמי חנוכה, ולאמא שלי קניתי תפוח גדול יפה.
הבאתי לאמא שלי תפוח ולאחותי הקטנה, זוג ארבעים קטנות, ועד היום אולי הולכת איתם, אני לא יודעת. תשאלו אותה איפה הגרביים. כן, ברך את אחותי שתזכה עד 120 שנה, לראות בטוב ירושלים, לראות בטוב ירושלים ולשמור בשמחת ירושלים. לא, אני חבל הזמן שזה... ולראות נחת מהנכדים, ובעזרת השם מעניינים. בבריאות טובה, בשמחה גדולה, עם כל המשפחה, סבא שאול וכל ה... לא נפסיק לשיר, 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 לא נפסיק לשיר.